לאחר ההילולה הגדולה במירון, והיום הולכים ומתרבים קולות שמדברים על אסון שנמנע, אולי אפילו על מחדל. אנחנו אומרים ערב טוב לרן בר מעוז, אתה מצטרף אלינו עם הפרטים. ערב טוב, טניה, זה אומנם נשמע כמו התחלה של בדיחה, אבל זה בכלל לא מצחיק. מה עונים על השאלה כמה יהודים נכנסים באוטובוס של 50 איש? אני מפחדת לשאול. בדיוק, ומברר לפי התמונות שצילמו לנו, מיד אנחנו נראה אותם מאחורינו על המסך, קרוב ל-200 איש נכנסים לאוטובוס של 50 אנשים. בואו נסביר קצת מה קורה בתמונות שאנחנו רואים עכשיו. השעה 5 לפנות בוקר, אנחנו מדברים על הלילה שבין מוצאי שבת לראשון, החניונים בהר מירון מלאים, ופשוט לא נותנים לאוטובוסים לעלות, והמראה הסוריאליסטי הזה שאנחנו רואים זה פשוט אנשים מנסים להיכנס, למרות שאוטובוס מלא כמו קופסת סרדינים. רק מאוטובוס בעוד. ממש ככה, אפילו יותר גרוע, דרך החלונות. זאת תמונה אחת. תמונה שנייה, אנחנו מיד נראה אותה, הן התמונות שמעל ההר. בתוך ההר עצמו אנחנו רואים, תכף נראה את זה מסומן באדום. עזרת אנשים בעצם מתפרצת, אנחנו עכשיו רואים את זה מסומן באדום. זה מה שהיה בפנים. בדיוק, והן נכנסות לתוך הגברים. צריך להדגיש, לא מדובר במראה שגרתי, מכיוון שמדובר באנשים חרדים. האנשים שם פורצות לתוך בית הכנסת, מכיוון שהם פשוט כמעט נחנקו ונרמסו למוות. אירוע חריג, עשרות רבות של אנשים שאיבדו הכרה, אנחנו מדברים על מכות חום, אנחנו מדברים על התייבשות, אנשים מספרו לנו שהם חיכו קרוב לשש שעות, וצריך להזמיר מי אחראי על זה. זהו, מי אחראי בשטח. אז אנחנו, קודם כל חשוב להדגיש, משטרת ישראל היא בוודאי לא האשמה, ולמה משטרת ישראל הקצתה כ-3,000 שוטרים בשביל להבטח את האירוע? רק בשביל להסביר את זה, במשטרת ישראל מתפקדים כיום, עובדים כיום 28,000 שוטרים, זאת אומרת, אחוזים מאוד מאוד גדולים. אחוז מכובד. נכון, אז אנחנו פנינו לאחראים, למבוגר האחראי בשטח, מה שנקרא, ופנינו ליושב ראש ארגון איחוד הצלה, זאב קשש. בואי נשמע דברים שהוא אומר לנו מוקדם יותר על התמונות שראינו. הנה. היו כמה שעות שהרגישו פשוט איבוד שליטה וחוסר השתנות. אני, האמת היא, חששתי מאוד לגורל האנשים. היו מקרים של התערפויות, התייבשויות, ולא היה נראה בהתחלה פתרון למצב, היה כאוס מוחלט. אני, כשאני עמדתי שם בשטח, אני פשוט חששתי לשלומם של האנשים. כן, זה מדבר... כאוס מוחלט. בדיוק, והוא מדבר על חשש, וצריך לומר שבמזל גם משטרת ישראל וגם ארגון זקה התארגנו והביאו כ-10,000 בקבוקי מים שלמעשה הצילו את האנשים. בואי נראה דברים שאומר לנו אחרי אותו אירוע. המבוגר החיים איתם משטרת ישראל שאמרנו, למרות שהם לא אשמים, אבל הוא ענה אתמול לשאלות העיתונאים, אנחנו מדברים על קצין אגם במקום, ניצב משנה אלי קריספיל. בואי נראה את הדברים שהוא אומר לנו. קודם כל לא כישלון, בסופו של דבר כולם עזבו את המקום. אם אף אחד לא היה עוזב עד עכשיו, אז זה היה כישלון. אבל לקח לנו זמן בגלל כמות עצומה של אנשים. באמת עצומה שלא היו בשנים קודמות, בזמן נתון כל כך קצר. פשוט כולם ירדו לתפוס את האוטובוסים חזרה לחניונים ולנסוע כל אחד לדרכו, מה שיצר עומס עצום, עצום על הציר עצמו. חשוב היה לנו לשמור על בטיחות באמת, ולשמחתי אף אחד לא נפגע, ולא רשמנו כאלה שנפגעו. רק נזכיר שהר מירון עבר על אמה, אז בעצם יש אחראי. נכון, מאוד נסביר לצופים שאולי לא מבינים על אמה, זאת אומרת שבגלל הייחודיות של המקום שמגיעים אליו כל כך הרבה אנשים, בעצם הממשלה מקציבה משרד ממשלתי שאחראי על המקומות הקדושים, ואם הוא שייך למדינה, אז המדינה תצטרך להפיק לקחים ותצטרך לתת תשובות לשאלות נורא קשות. דוח מבקר המדינה עסק בעבר, וכנראה שיצטרך גם לעסוק בעתיד איך ימנע את האסון הבא. בקצרה, איך אפשר למנוע? שני טיפים לפחות מאיתנו, ככה, הקטנים והצעירים. להר מירון יש שלושה כבישי גישה, אבל הם נורא נורא צרים, הם בעצם של נתיב אחד, ובמידה ומשרד התשתיות יתעורר וירחיב את, את הכבישי גישה, אז אולי הבעיות תיפטרנה בפעם הבאה. והדבר השני, אם ההנהגה בעולם החרדי תיקח אחריות ותבקש בלג בעומר הבא, חבר'ה, המקום לא מיועד לחצי מיליון איש, בואו נשלח פחות אנשים, אולי, האסון הבא יימנע. רן, תודה רבה לך. תודה, תניה.